אנחנו הולכים לנצח. 2000 שנה מאז גורשנו מארצנו. אנו מתמידים, אנו חולמים על שיבה הביתה. אבותינו הזילו דמעות ועברו פרעות וזוועות, אבל המשיכו לחלום. יש לי חלום. יש לי חלום. אני חולם על התיישבות שכל כולה מוכשרת ומפותחת. לא אחרי פיגוע חלילה, לא אחרי רצח, אלא לכתחילה בגאון, כי זו ארצנו. יש לי חלום. אני חולם על הקמת יישובים חדשים ביהודה, שומרון ובנימין, בנגב ובגליל. יישובים פורחים שבו נראה ילדים הולכים יחפים בגינות, ונראה זוג הורים יושבים במרפסת ומולם הנוף המריב והם שואפים אוויר פסגות. יש לי חלום שכאן, במקום הזה, ביישוב אביתר, אנחנו נוכיח לעולם כולו, ובעיקר לעצמנו, שארץ ישראל נקנית בגאווה יהודית, בזקיפות קומה ובכבוד לאומי. איסורים כבר עברנו מספיק. כאן, במקום הזה, אנו נרים את דגל ישראל גבוה ונאמר, זה הבית שלנו. ובכן, בכל הכבוד, אברהם אבינו לא טייל ברמת אביו. הוא היה בשכם, הוא טייל באלון מורה. הוא היה מתנחל. ועוד יש לי חלום, חלום אחד, שבנינו ובנותינו יזכרו תמיד שאין לנו ארץ אחרת,